היי, אוטוטו חנוכה. אני בטוחה שחלק מכם עדיין מתלבטים לאיזה מחזמר לרוץ. יש כל כך הרבה ושפע כזה גדול, אבל רק במחזמר אחד, הכוכבת הגדולה היא ילדה. שלום שירי. שלום. זה באמת היה חלום חייך להיות כוכבת בהצגה? תמיד רציתי לככב בהצגה ולהיות תפקיד ראשי ולשחק בהצגות, ואני מקווה שזו תחילת קריירה. וואו, שירי מתוקה, בת כמה את? אני בת 8 וחודשיים. וכבר בגיל 8 וחודשיים וקצת, את הופכת להיות דורותי במחזמר הקוסם. את ראית את המחזמר בוורסיה הראשונה שלו? כן, זה מחזמר דומה, אבל קצת אחר. יש את באג 2000. שהוא היצור הרע ומנסה לקלקל ולשבש הכל. ויש גם את הקוסם ג'תם. שהוא אבי קושניר. נכון, והוא מתאהב באורלי ויינרמן שהיא המכשפה. שזאת עוגן משמש שכולנו מכירים. ומתחתנים בסוף. וואו, אל תספרי הכל כדי שהצופים שלנו ירצו לרוץ ולראות מה קורה בקוסם 2000, שזאת ורסיה חדשה של הקוסם הקלאסי שבזמנו עשתה מיכל ינאי. ואת ראית את ההצגה. בת כמה היית אז? זה היה המחזמר לפני 6 שנים. וואו, אז היית ממש קטנטונת, מתוקונת כזאת, שישבה בשורה שלישית והסתכלה ככה וראתה את מיכל עם מחלפות השיער הזוהרות. את האמנת פעם שאת תלבשי כזאת סמלה ותהיי את בעצמך שם? אני לא האמנתי, ואני תמיד גם רציתי, מאז שהייתי קטנה, זה היה החלום שלי. את יודעת שזה חלום של המון ילדים. אני מקבלת מכתבים מהמון ילדים שכל כך רוצים לשחק ולהופיע ולשיר, ובעיקר להיות מפורסמים. והנה את עומדת להיות מאוד מפורסמת. זה גם מפחיד אותך קצת? אני לא פוחדת, כי אם הייתי פוחדת, אני לא הייתי הולכת לאודישנים. הלכתי בהתחלה לאודישן ראשון. כן. שהיו 670 בנות. וואו! ואז זומנתי לעוד אודישן, שהיו שם 22. כלומר, את המבחן הראשון עברת, וממאות הפכתם לעשרות בודדות. כן. ואז? ואז זומנתי לעוד אחד, ששם היו 13 בנות. ומ-13 בנות היו אז בשלב הזה כבר האמנת שיש סיכוי שאולי את תהיי אחת משתי הדורותי? אני מההתחלה האמנתי ואני רציתי וחשבתי שיש לי סיכוי. למה חשבת שיש לך סיכוי? כי אני חשבתי שאני מתאימה לתפקיד, ואם אני רוצה אז אני אצליח. את יודעת מה, שירי? אין לי ספק שתצליחי. אז הגעת לאודישן האחרון, ומה שרת? לא, אני בהתחלה כבר שרתי. באודישן האחרון, את זוכרת מה שרת? באודישן האחרון? נדמה לי שאז בחנו אותנו גם במשחק. וביקשו ממך להרגיש כל מיני דברים? כן, ביקשו ממני שאני אעשה את עצמי כאילו אני בוכה וכאילו... תעשי, אני חייבת. אני עושה לך עכשיו אודישן קטן. שירי, דורותי, קרה דבר נורא. האריה נפל למלכודת סלעים. אמא. שירי, יש לך את זה. אני רוצה לשאול אותך, את הטלפון הזה שהודיע, שירי התקבלת, את זוכרת? כן, ואנחנו היינו בבית באותו זמן, והיה גם היום ההולדת של אמא שלי. וואו, אז היא או את קיבלתם מתנה? שנינו. ואז כולם צרחו בבית. וואו. כולם צרחו. תדגימי לי. אולי איבדתם פשוט את הכל מרוב התדהמה שהנה שירי הקטנה עשתה זאת. אבל אני לא רוצה באמת שתצעקי, כי את חייבת לשמור על הקול שלך. יש לך עבודה קשה. את גם עומדת לשיר. נכון. אז בואי דורותי הקטנה והמתוקה. את כבר הופעת, נכון? אני אפילו ראיתי אותך בהיכל התרבות. שרה לפני קהל גדול של 3,000 איש. התרגשת? ממש טיפונת, אבל לא היה לי פחד במה והרגשתי שזה בסדר. אז בואי תחזיקי לי את היד, אני אעביר לך הרבה כוח. מוזיקה בבקשה. דורותי מתוך הקוסם 2000, שני. לפעמים נדמה לי שיש קול והוא קורא לי לעולם רחוק מוכר.
והיא הקשת ואני כל כך נרגשת, הדברים דומים אבל שונים. פרחים גדולים כל כך יפים, פורחים לאלפים מתחת שמי תכלת. שדות ירוקים ורחבים, השבילים הם צהובים, ורק אני שואלת, האם אני חולמת? אולי זה רק חלום. עיניים שוב עוצמת ומדמיינת לי פתאום לאור היום. אולי מרחפת על ערפל לבן, זומה ומחושבת כמו הקשת בעיניי. שירי, את מקסימה. ואיך זה לעבוד עם אורי פסטר, הבמאי והיוצר של ההצגה? כיף, כי אני תמיד רציתי לעשות את זה, וגם בחזרות, כיף לי. אני בטוחה שזה יהיה מחזמר מקסים, ואני מקווה שיהיה לך, עם כל העבודה הקשה, גם חוויה נהדרת, ושתהיה לך תקופה נפלאה ובהצלחה. תודה. עכשיו שירי, אם יש לך קצת זמן לפני שהעומס הגדול הזה מתחיל, אז בואי שבי כאן, דורותי הקטנה. אני מזמינה אותך לראות איתי ועם כל החברים בבית סרטים. נותנים לך? כן. תנו לנו קצת סרטים.